זה סם, הוא במפגש קוספליי ואין לו מה להגיד, אז הוא לא התחיל את הבלוג של היום. סם, מה יש לך לומר לעניינתך? ביי. ואני צריכה לענות שוב! כן, מפגש קוספליי. יותר מדי מה... נפתחה לי הנעל שוב. אתה צריך להחליף לזה סקוץ', דחוף. אני יודע, אני כרגע קניתי את זה. זה לא קשור. למה אתה מסתובב עם התיק? כי הדשה בפנים ואני רואה, אנחנו הולכים מצלמים. מה אתה עושה עכשיו? לא מגלה. לצורך כאלה שאנחנו שותפים. סם מסתכל על צילומים. הוא לומד מהשינפאי. מהמאסטר. זה סם. זה שינפאי. את מסריחה. גם בסוף העולם, ומי שישפוט איך אנחנו חיים, רחוק מכולם, עדיין יישאר מאוחדים, אם נדמה שהכל נגמר. האהבה תנצח הכל ושננסה אותנו להפיל, ניכשל בגדול. נהיה מה שתמיד נועדנו להיות, נשנה את הסיוטים, נרדוף אחר חלומות. אם ביחד נעמוד, איש לא יוכל אותנו לעצור. החברות שלנו תמיד תנצח, ואהבה תגבור גם עד סוף העולם. עד סוף העולם. שינאי, אהבת את השיר או לא? שינאי לא אהב את השיר. אני לא הולך להתייחס לזה, זה לא קרה עכשיו. מה אתה עושה? אז מפגש קוספליי כמעט נגמר, ושוב אני לוקחת לסם את המצלמה כי היה כיף. אז לפני שאני הולכת רק רציתי להגיד שסם ממש מדהים והיה לי ממש כיף היום. ולי היה ממש כיף איתך. וזה היה מפגש קוספליי ראשון, הוא היה מהמם ומדהים וכיף. ושיפר את כל מה שקרה אתמול. אני גם רואה שהבטריה עומדת להיגמר. ביי! ביי! אני כבר אסיים פה את הוולוג שלי להיום. ביי!